לחתום. ישר! אנחנו יכולים לאמן ולחזק את המסלולים העצביים שלנו כמו את השרירים שלנו על ידי אימון ותרגול המוח. העניין הוא הקשר העין, התקשורת, ההבנה של הכיוון, התגובה מרזה שיפטינג. הוא עושה מעבר בין פעולה של ויסות, שאני מוסר כדור רחוק, לבין כדור שאני מקבל אותו קרוב וצריך להעביר אותו בעדינות. כל התרגילים האלה הם משחקים, אבל הם משחקים שמשפיעים המון מבחינה התפתחותית על הילד. ירוק, לבן, צהוב, אדום, אדום, צהוב. תמסור את הכדור, תגיד לי מילה. ספר, ספר. כל מיומנות שאנחנו עושים, יש לה רשת נוירונים תואמת במוח שמתחזקת כאשר אנחנו מתרגלים אותה. צהוב, לבן, כחול, אדום, ירוק. צהוב, לבן, כחול, אדום, ירוק. כשאתם מדריכים ילדים בגיל הצעיר, אתם צריכים לשאול את עצמכם מה אנחנו רוצים לגוון בפעילויות שלנו ואיך נעשה את זה בצורה שתהיה הכי משמעותית מבחינה התפתחותית. יש לנו המון כוח להשפיע על ההתפתחות שלהם בהמשך.